שלום לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון. אנחנו בתחילתם של סיילים מטורפים ואנחנו נכנסים לקניונים ונכנסים למרכזי קניות ואנחנו רואים את כל ה-40 וה-50% ואנחנו רואות שיש הנחות ובא לנו לקנות, אבל אני רוצה להרגיע את הרוחות ולהגיד לכולם לשים לב למה שאתם קונות. כי המטרה של החנויות היא להתפטר מכל מה שהם רכשו לאותה עונה. אז אנחנו צריכות להיות חכמות ולדעת מה אנחנו קונות. אז או שאנחנו נקנה את המלתחה הבסיסית שחסרה לנו, וראינו ג'קט אור מהמם שאנחנו רצינו לקנות אותו, אבל לא יכולנו לבזבז 1,500 שקל עליו, אבל ברגע שיש 50% הנחה, יכול להיות זה הזמן לקנות ולהשקיע באיזשהו פריט שישמש אותנו להמון שנים, ואנחנו נהנה ממנו. אז או שאנחנו משקיעות במלתחה בסיסית, כזאת שתשמש אותנו להמון זמן, ואנחנו לא נקנה כל פעם חולצה חדשה, או שאנחנו נקנה פריטים שישמשו אותנו לסתיו וחורף הקרוב. אז אני אתן לכם כמה טיפים לטרנדים הקרובים שהולכים להיות כבר בסתיו וחורף, שהם גם אקטואליים עכשיו והם גם הולכים להיות אקטואליים בחורף. אז כדי שלא תצטרכו לקנות חולצה שבעוד חודש וחצי לא יהיה לכם מה לעשות איתה. אז בואו אני אתן לכם כמה טרנדים קרובים שישארו איתנו לתקופה הקרובה. אז בואו נתחיל מצבעים דווקא. איזה צבעים נשארים איתנו גם לסתיו חורף? אז קודם כל, הצבע הוורוד נשאר איתנו בגדול, בכל מיני גוונים. זה יכול להיות גם בוורוד בעיר, זה יכול להיות בפוקסיה, וזה יכול להיות בצבעים חזקים יותר, חלשים יותר, מה שמתאים לאופי שלכם, למראה שלכם. תשימו לב באמת שהצבעים עושים לכם טוב. אז הצבע הוורוד נשאר איתנו. צבע חדש נכנס יחסית, זה צבע סגול, צבע לילך. אם אתם רואות עכשיו את הצבעים האלה בחנויות, תקנו, כי בסתיו חורף זה יהיה איתנו וזה יהיה חזק, וברגע שזה צבע חדש יחסית, אז כנראה שזה יישאר איתנו עוד כמה עונות. אז זאת רכישה ממש טובה. הצבע החאקי נשאר איתנו, הסגנון המיליטרי הוא איתנו כבר תקופה ארוכה, והוא גם הולך להישאר איתנו בסתיו חורף. מיליטרי אתם יכולים לקנות בכל הפריטים שאתם רוצים. זה סוג של איזושהי קלאסיקה שתישאר שם. מעילים, חולצות ומכנסיים וממש באקססוריז, אל תפחדו, זה סוג של השקעה ממש ככה. מה עוד נשאר איתנו בסוג של צבע, אפשר לקרוא לזה ככה? זה הצבע הכסוף, המתכתי. שוב, בכל הפריטים, בסמלות ובחולצות ובג'קטים אתם יכולים לקנות ולהשקיע, אם אתם אוהבים את המראה שלו, אם אתם אוהבים את הפייטים ואת הנצנצים, ואפשר לשלב אותם לא רק לערב, אל תחשבו שכבר פייטים זה רק ערב. נכון שאנחנו לא יכולים אולי לשים את זה ליום לכל מקום, אנחנו לא יכולים לטייל עם הילד באיזשהו פארק יחד עם הפייטים האלה. אבל זה סוג של משהו שתמיד יקפיץ את הטישרט ואת הג'ינס שכל כך נמאס לכם ואתם לא יודעים מה לעשות איתו. אז תמיד אתם יכולים לשים את הג'קט וזה ייראה הרבה יותר מעניין. אז זה לגבי הצבעים. לגבי הדפסים. המשבצות נשארות איתנו גם לסתיו חורף. תשימו לב שהמשבצות האלה יהיו בשחור לבן ולא באיזה שהם צבעים אחרים, באפור לבן, באפור שחור, שהמשבצות האלה יהיו יחסית ניטרליים, יהיו יחסית שקטים, שאתם גם תוכלו לחבר את זה ליחסית הרבה פריטים. ולא המשבצות האדומות האלה שהיו לפני כמה עונות, זה כבר משהו שכבר ירד מהפרק.
הדפס הבא זה ההדפס המנומר, שהוא הדפס כל כך בעייתי, והוא יכול לרוב אנשים, בעלות כימורים, נשים בוגרות יותר, אם הן שמות מנומר, לרוב זה נראה זול, זה נראה פרובוקטיבי, וזה לא מתאים. אז נשים כאלה הייתי מציעה, אם הן מתות על מנומר והן חייבות, אז לפנות למנומר בשחור לבן, בצבעים רגועים יותר, ולקנות פריטים אנטי-סקסיים. מה זה אנטי-סקסיים? איזשהם מעילי אוברסייז, איזשהם פריטים, אולי דווקא באקססוריז, אולי בנעליים, אולי בתיקים, דברים קצת יותר רגועים. ואם אתם בנות רזות, בנות צעירות, כאלה שהם קצת טומבוי, אז על אותם בנות איזושהי סמלה בהדפס מנומר ייראה אפילו חמוד, וזה ייראה שיקי וזה ייראה מעניין יותר. אז זה לגבי הדפסים. לגבי גזרות, הגזרה הזאת של הסירה עוברת איתנו רק לכתף אחד. אז כתף אחת חשופה וכתף אחת שהיא בעצם, החולצה היא נמצאת על הצד. זה המחשוף הכי טרנדי לסתיו חורף הקרוב. אז אם אתם רואות איזושהי גזרה בצורה הזאת של מחשוף בכתף אחד, זה הולך להיות הדבר החם הבא, ולא מה שהיה לנו הקיץ, שזה מחשוף הסירה. לגבי הבגדים מהמלתחה הבסיסית, תשימו לב לשני דברים שהם חייבים להיות בסתיו חורף הקרוב אצלכם. זה חולצת טישרט לבנה פשוטה. ולמה היא כל כך חשובה לנו לסתיו וחורף הקרובים? כי זה יהיה נורא אקטואלי ונורא חם לשים טישרט פשוטה ומעליה סמלת גופייה. סמלה פשוטה גם כן, שאתם תוכלו לרכוש אותה אולי בסתיו חורף הקרוב, ואם לא, אתם מוצאים אותה איפשהו בחנויות עכשיו, אז תקנו אותה כבר עכשיו, כי זה הולך להיות גם בסתיו חורף הקרוב. הדבר הכי חם, אז טישרט ואולי אפילו כמה, שיהיו לכם בארון, כי זה כל זה משהו שחייבים בכל ארון גם ככה. ואם אתם רואות שהיא כבר דאויה והיא כבר איבדה את הצורה, איבדה את הצבע, אז תקנו טישרט טובה, עכשיו בסיילים בחצי מחיר, זה שווה. זאת הולכת להיות השקעה. וגם מעילי אור, בסתיו חורף הקרוב, זה הולך להיות הדבר החם, וברגע שזה הופך להיות חם, גם אתם תראו עונה 2, אם זה יורד מהפרק, בכל זאת, אתם תראו שאם תשימו את זה, זה עדיין יראה טוב, זה עדיין יראה שיקי, זה עדיין יקפיץ כל הופעה, זה יוסיף את הרוק'נ'רול שלו. מעיל אור חייב להיות בכל ארון, זה אחלה דבר, זה יוציא אתכם מכל סיטואציה בעייתית. אז זה לגבי הטרנדים שישארו איתנו גם בסתיו ובחורף, ואני מקווה שאתם תשקיעו את הכסף שלכם ותעשו את הקניות החכמות והטובות. וזהו, ונתראה בסרטון הבא, ואני מקווה שאתם נהנות מהסרטונים, ואם יש לכם איזשהו רעיונות תרשמו לי, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, אני שמה בשבילכם. וזהו, להיום, ביי לכם, ביי.